חזרנו. אז בואו נדבר עם המאזין הבא שלנו להיום. שלום ל... זיו. אלן זיו, מה שלומך? בסדר גמור. יופי, מצוין. איך אני יכול לעזור זיו? אז ככה, קודם כל תודה על כל העזרה והערך שאתה נותן. בשמחה. זה לא מובן מאליו. בשמחה. אז ככה, התחלתי להתעסק באפליקציות והצטרפתי לחברה שמתעסקת בפיתוח אפליקציות, ויש כאילו כל מיני כיוונים שונים, והשאלה אם כאילו צריך לרכז את זה לאיזה נישה מסוימת ואיזה גודל היא צריכה להיות. תגיד לי רגע קודם, אתה מתרגש? קצת. שומעים. אז ככה אוויר, קח נשימה, הכל בסדר. אנחנו בסך הכל, אתה יודע, שיחה בין שני בני אדם, ו... אני אומר, אנחנו בסך הכל בני אדם, אתה לא צריך להתרגש, הכל בסדר, אני פה כדי לעזור לך, אז תרגיש חופשי לדבר, כאילו אנחנו חברים. טוב? זהו, עכשיו נרגעתי, זהו. זה כבר טוב. הכל בסדר, יופי, אז אני שמח שזה עבר. אז עכשיו בוא רגע נדייק את השאלה. אתה אומר בעצם שהצטרפת לחברה עם אפליקציות, ויש שם כמה כיוונים, אז השאלה אם להתמקד. בוא תפרט לי טיפה יותר. מה זאת אומרת כמה כיוונים? יש אפליקציות כאילו שנותנות ערך, ועכשיו יש לנו כאילו רעיון על אפליקציה של יותר לבידור. אוקיי. אז מה השאלה? האם להתמקד באפליקציות כאלו או כאלו? כן, ואיזה נישה צריך? כאילו צריך נישה ממש קצרה או ממש קטנה או נישה יותר רחבה? בוא תספר לי שנייה על התפקיד שלך, כי זה ממש קשור למה שאתה עושה שם. אתה... מה התפקיד שלך שם? אני יותר בשיווק, אבל אני גם עוזר להם באפליקציות, כאילו אני גם... יש לך הרבה אפליקציות לשווק במקביל או אפליקציה אחת? מה? יש לך הרבה אפליקציות לשווק במקביל או אפליקציה אחת? אני כרגע לא משווק את האפליקציות, יותר כאילו את החברה עצמה. אוקיי, אז מה אתה מנסה להשיג? מהשיווק? מה אתה רוצה להשיג? מה התוצאות שאתה מצפה להשיג? מהשיווק של ה... ממה שאתה עושה? מהעבודה שלך, ממה שאתה אחראי עליו. בעיקרון שנגדל, ואז שנרצה... מה זה אומר שנגדל? להביא לקוחות לאפליקציות, להביא עוד מפתחים, להביא מה? בשיווק זה ש... כן, להביא לקוחות. שמה מוכרים ללקוחות האלה? כאילו יש את האפליקציות שמורידים, וגם אנחנו עובדים על קורס לתכנות. אוקיי, אז זה שני דברים שונים. תראה, יש להביא לקוחות לאפליקציה, מה שנקרא להביא משתמשים לאפליקציה, להגדיל את מספר ההורדות של אפליקציה מסוימת, ויש להביא אנשים לקורס של תכנות אפליקציות. זה שני דברים שונים לחלוטין. כן. אז במה אתה רוצה להתמקד? כי אני חוזר רגע לשאלה, אמרת אפליקציות עושות כמה דברים, ומשם הגענו בכלל לכאן. אז אם אתה צריך לדייק את השאלה שלך עכשיו, אז מה אתה שואל? כאילו השאלה היא על מה להתמקד, אם להתמקד יותר באפליקציות, יותר בקורס? בלהביא יותר אנשים לקורס תכנות, או לחילופין בלהביא יותר משתמשים לאפליקציות הקיימות? זה דברים שונים. אז במה אתה רוצה להתמקד? חושב כרגע יותר באפליקציות. אוקיי. אתה מבין אבל שלכל אפליקציה יש את הקהל שלה, נכון? כן. ואתה גם מבין שבסופו של דבר אפליקציות, להבדיל מהרבה שווקים אחרים, זה נובע בעיקר מפופולריות השימוש בה. זאת אומרת, יש את האפליקציה בכל חנויות האפליקציות למיניהן, ובין אם זה אפסטור או גוגל פליי או לא משנה מה, ושם ככל שיותר אנשים נחשפים לזה ויותר אנשים מדברים על זה, ככה בעצם זה יגדל. הדבר היחידי שאתה יכול להוסיף בנוסף לדברים האלו, מה שנקרא יחסי ציבור. זאת אומרת, אפשר לעשות הרבה כתבות על האפליקציות עצמן, על השימוש בהן ועל התועלת שיכולה לצמוח לאנשים כתוצאה מהשימוש בהן, ובעצם לחשוף את זה ליותר אנשים. הרי סך הכל האפליקציות האלה הן חינמיות, אני מניח, נכון? כן. או לפחות יש להם גרסה חינמית כלשהי. זה מה שאנחנו עושים. כן, זה מה שנעשה בחלקם. אז במקרה הזה זה באמת להבין את הקהל והרבה שיתופי פעולה, גם יחסי ציבור. לצורך העניין, תן לי דוגמה לאפליקציה. עבדו, כאילו אני לא בא אז של התכנות. נגיד, דוגמה לאפליקציה שאתה צריך לשווק. עשינו אפליקציה להרוויח כסף מהבית. יש כל מיני, מראה לך כל מיני דרכים.
אוקיי, אז למשל שם אתה יכול קודם כל לקדם את זה על ידי סרטונים, זאת אומרת ללכת לאנשים שיש להם ערוצים שמדברים על הנושא הזה של יצירת הכנסה נוספת מהבית, ולעשות איתם שיתופי פעולה, למשל לתת להם אולי, לשלם להם אולי תשלום חד פעמי כדי שהם יעשו סרטון על האפליקציה ויעבירו את זה לקהל שלהם שכבר מתעניין בנושא הזה. אפשר גם לעשות כל מיני כתבות, עוד פעם תלוי בתקציב השיווקי שלכם, אבל כל מיני כתבות בכל מיני אתרים או מדיות כאלו ואחרות, ובעצם שם לדבר על כל האופציות הקיימות, ועל הדרך להגיד יש אפליקציה, שם יש עוד הרבה יותר מידע ועוד תועלות כאלו ואחרות, ולשווק את זה גם שם. בעצם שורה תחתונה, מה שאני אומר זה צריך להבין מי הקהל לאפליקציה, להבין איפה הקהל הזה נמצא, ופשוט מאוד משם לעשות שיתופי פעולה או לפרסם במדיות ששם הקהל הזה נמצא, ולהגיד להם מה יוצא להם מהאפליקציה הזאת. הבנתי. יש לי אבל גם שאלה, אם נגיד יש לנו את האפליקציה של הכסף, שאלה אם אנחנו עושים אפליקציה לא קשורה לתחום, משהו נגיד של משחק, אז שוב, מה המשחק הזה? למי הוא מיועד? סתם, אם למשל אתה תגיד לי אנחנו עושים משחק לפעוטות, לילדים קטנים, כדי לפתח למשל את המוטוריקה שלהם, באמצעות נגיד הזזת האצבע על המסך של הסמארטפון או מה שזה לא יהיה. אין בעיה, זה משהו אתה מוכר להורים. בעצם אתה מוכר להם את האפשרות להוריד אפליקציה חינמית שמפתחת את היכולות המוטוריות של הילד שלהם. ומשם אתה אפשר לעשות את זה עוד הפעם, בשיתופי פעולה עם כל מיני ערוצים של ערוצי יוטיוב או פודקאסטים או רדיו או מדיה כזו או אחרת, של אנשים שיש להם כבר תוכניות או ערוצים או סרטונים או מה שזה לא יהיה, לקהל הזה. וכשהם ידברו על האפליקציה הזו לקהל הזה, מה שיקרה הוא שיותר אנשים יחשפו לאפליקציה, יורידו אותה, ומשם אם יש לכם גרסאות בתשלום, אז עם עבודה שיווקית נכונה בתוך האפליקציה, גם תעשו מזה כסף. אוקיי. והשאלה אם כאילו גם צריך להגדיר את הנישה של החברה, שידעו איך להגדיר אותנו. זה מאוד כדאי, ברור, כי בסוף אתה יודע להגדיר חברת אפליקציות לכל דבר ועניין, זה הרבה פחות טוב מאשר לבוא ולהגיד אנחנו מתמחים ביצירת אפליקציות מהסוג הזה. כי אם אתם רוצים גם למשוך לקוחות שיפתחו אצלכם אפליקציות, כדאי מאוד שהם ידעו במה אתם ייחודיים ביחס לאחרים. אז בוודאי, לצורך העניין, אתם לא רוצים להיות סופרמרקט לאפליקציות, אתם רוצים להיות מקום ייחודי ובלעדי לאפליקציות מסוג מסוים, ושם אמור להיות יתרון. אז עוד פעם, אבל זו שאלה מאוד עקרונית, זאת אומרת, ודאי שכדאי שתהיה ייחודיות. השאלה היא, ממה נובעת אצלכם הייחודיות הזו? מה למשל אתם יודעים לעשות טוב יותר ביחס לאנשים אחרים? וזה שאלות שכבר צוות ההנהלה צריך לשאול את עצמו, ופחות אתה בשלב הזה. אתה יכול כמובן לעודד אותם לשאול את זה וגם להיות מעורב, אבל זה כמובן כיוון שההנהלה צריכה לקחת קדימה. הנישה שנותנת ערך, זאת נישה רחבה? לא, זה לא מדויק, אני אגיד לך מה, כל אפליקציה אמורה לתת ערך, אין דבר כזה, גם אם האפליקציה היא בידורית, היא צריכה לתת ערך, היא מעבירה לאנשים את הזמן בכיף ובהנאה, אז אתה יודע, הכל נותן ערך, אין דבר כזה, אם זה לא נותן ערך, זה לא רלוונטי. כן, אז איך מגדירים את זה, זאת השאלה בעצם. שוב, זה ממש תלוי בחברה עצמה, זה משהו שהלוואי והייתי יכול לעזור לך מרחוק, אבל זה דורש עבודה אישית עם החברה עצמה, להבין איפה היו ההצלחות הכי גדולות שלהם, עם איזה סוג של אפליקציות, איזה סוג של לקוחות הם רוצים לעבוד איתם, איפה יש להם את היתרון, ועוד הרבה דברים אחרים, אבל בגדול זה לחבר את כל התשובות לשאלות האלה, ומשם להבין כבר מה הנישה הנכונה שכדאי להתמקד בה. אוקיי. ויש לי גם שאלה לגבי מה שנגענו בו בהתחלה. כן, אז בוא, יש לך עוד כמה דקות, אז בוא תשאל. לגבי איפה כדאי להתחיל לשווק, איך לדעת איפה כדאי לשווק? אז שוב, זה תלוי בקהל. התשובה העקרונית היא איפה שקהל היעד נמצא. אם קהל היעד, כמו שנתתי דוגמאות, נגיד לאפליקציה, לפעוטות, אז אתה יודע שקהל היעד הזה אולי נמצא ביוטיוב, בכל מיני ערוצים מסוימים, אולי גם נמצא אצל כל מיני יועצים או מאמנים שעובדים עם ילדים אולי בגילאים כאלו, אז אפשר לעשות שיתופי פעולה גם איתם. הרעיון של ערוצי השיווק הוא שלא צריך לנחש, צריך פשוט להבין טוב טוב את הקהל, להבין איפה הקהל הזה נמצא, ושם צריך לשווק, ורק שם. הבנתי. אז זה ממש תלוי באפליקציה. אתה אומר שצריך לשווק לפי אפליקציה ולא לפי חברה. בוודאי. אלא אם כן, יש לכם מספר אפליקציות שפונות לאותו קהל יעד. ואז בוודאי שאתם יכולים לשווק מספר אפליקציות באותם ערוצים לאותו קהל יעד. אבל מה שקובע זה קהל היעד, לא האפליקציה. ונגיד קהל יעד, נגיד יש לנו את האפליקציה של הכסף.
דברים בסגנון של כסף. נכון, כל מה שרלוונטי לכסף, כי אתה יודע שמה שמעניין את האנשים זה כסף, אז בוודאי, אפליקציות אולי להשקעות, או למסחר אפילו, כל מיני דברים שקשורים בכסף, כן, יכולים לשבת על אותו קהל, ואותו קהל נמצא באותם ערוצים, אז זה יכול לחסוך לכם בעלויות השיווק. הבנתי. נראה לי הכי טוב זה לעשות, כאילו לעשות ערוצים של אפליקציות וערוץ אחד ראשי של החברה עצמה. בוודאי, זה תמיד הרבה יותר נכון. ככל שאתם תתמקדו יותר, זה תמיד נכון יותר, כי אז אתה יכול להשקיע יותר משאבים בכיוון אחד, ואז גם התוצאות הן אפקטיביות יותר, יעילות יותר, וגם רואים אותם הרבה יותר מהר. אוקיי. יש מה לשאלה קטנה? כן, אז ממש יש לנו עוד דקה, אז ממש קטנה. אז שאלה, רציתי לדעת איך אתה מגדיר, בעצם את ערוצי השיווק, איך אתה מגדיר את יוטיוב, אינסטגרם, פייסבוק. מה זאת אומרת, איך אני מגדיר? למה אתה מתכוון? לזה שאתה יודע שאין ביוטיוב ובאינסטגרם יש, או דברים כאלה. שוב, זה תלוי בקהל, כי אתה פשוט שואל את עצמך איפה הקהל הזה נמצא. אם למשל אתה תגיד לי, למשל, אנשים שמתעניינים בכסף, אז אני אגיד לך, אוקיי, קודם כל אני שלא מספיק מדויקת, בוא נבין מה זה האנשים האלה, האם מדובר בחבר'ה צעירים, האם מדובר במבוגרים, יש להם משפחה, אין להם משפחה, מה זה אומר מתעניינים בכסף, במה? ביצירת הכנסה פסיבית, בנדלן, במסחר, במה? עכשיו זה לא משנה מה התשובה, כי לכל תשובה שאתה תביא לי, ערוצי השיווק יכולים להיות שונים לגמרי, כמובן שיכול להיות שערוצי השיווק יהיו חופפים, אבל כל העניין הוא שאם אתה לא מצליח לדייק את ערוצי השיווק, הבעיה היא לא שם, הבעיה היא שאתה לא דייקת מספיק את הנישה. אם אתה תדייק מספיק את הנישה, ערוצי השיווק יהיו מובנים מאליהם. הבנתי, אז בעצם לשאול הרבה שאלות עד שאתה מגיע ל... עד שאתה מבין בדיוק מי הקהל שאתה רוצה לפנות אליו. כשתבין את זה, ערוצי השיווק יהיו ברורים כשמש. הבנתי, אוקיי, תודה. מעולה, יופי זיו, שמחתי לדבר איתך. אתה יוצא ממוקד יותר? כן, צריך לשאול שאלות לגבי הנישה ולהבין באמת איפה הקהל הספציפי. בהקשר לשיווק, בהחלט כן. הכל מתחיל מהמי ולא מהאיפה. הבנתי. טוב, אז תודה רבה. בכיף זיו, אז שיהיה הרבה בהצלחה, ותמשיך לעקוב וללמוד. כן, תודה גם לך. בכיף, בכיף, בכיף. אז בסוף, אני חוזר על הנקודה העיקרית, דיברנו על זה הרבה מאוד עם אנשים שעולים לשידור, אני אומר גם לכם, אם יש לכם עסק, ואתם לא יודעים איפה לשווק, אל תקפצו על טרנדים. אם כולם בפייסבוק זה לא אומר שאתם צריכים להיות שם, אם כולם באינסטגרם זה לא אומר שאתם צריכים להיות שם, אתם צריכים להיות איפה שקל היעד שלכם נמצא, ואם לא ברור לכם איפה להיות, אז גם כנראה לא ברור לכם מי קל היעד שלכם, אז תבררו קודם כל מי קל היעד שלכם, תדייקו אותו, ואז אתם תראו שערוצי השיווק יהיו מובנים אליהם, ואם עדיין אתם לא תדעו, אז אתם מוזמנים פשוט לעלות לשידור ואני אעזור לכם.